יעקב אבינו שולח לעשו עם לבן גרתי ואחר עד עתה ואין לי שור וחמור צאן ועבד ושפחה ואשתך להגיד אני אמצא אוכל מניך. איך זה יכול להיות? פס פס, רב ינקל, רב ינקל, איך זה יכול להיות? איך אתה יכול להיות ליד רשע כזה לבן? ואתה נשארת צדיק. זה נגד רמב"ם מפורש. אתה 20 שנה נמצא ברשע כזה וזה לא השפיע עליך? אומר רש"י, עם לבן גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי ולא למדתי ממעשיו הרעים. בואי נראה, זה נגד רמב"ם, מחילה ינקלה. זה נגד רמב"ם, נכון הרמב"ם עוד לא נולד, אבל זה נגד רמב"ם. אז איך זה יכול להיות? אומר יעקב אבינו לעשו, עם לבן גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי ואחר עד עתה ויהי לי שור וחמור. אתה יודע למה זה לא הזיז לי? ויהי לי שור וחמור. אומר, אני עבדתי על עצמי כל כך הרבה שכל החיים ראיתי את עשו כמו שור וחמור. לא ראיתי אותו כדי לבן כמו בן אדם, ראיתי שור וחמור מול העיניים שלי. אני שואל אותך שאלה. אתה הולך באמצע הרחוב, אתה הולך ברחוב, אתה רואה סוס, הוא צריך חוץ מכבודכם להתפנות, הוא מחפש שירותים. כל האזור בשבילו זה שירותים. הוא הולך וממשיך, השתבח שמו נעד, לא משנה, הוא עושה סימני דרך. אכפת לו? כלב הולך לשירותים? היחידי שהקדוש ברוך הוא הצביע בה זה החתול, וזה קראו למילה חיתול, חתול. החתולה, אם לא נתנה תורה, למדנו צניעות מחתול. חופרת ומחסה. יחידי. זה בעל חיים נפלא שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, בואי נתראו, גם במלפנו מבהמת הארץ ומעוף השמיים מחכמנו. אלמלא נתנה תורה, למדנו צניעות מחתול. גזל מנמלה. היינו לומדים את העניין של שלמות בין בני זוג, היינו לומדים עריות מיונה, אף אחד לא ילך עם מישהי אחרת. והיינו לומדים דרך ארץ מתרנגול. ככה כבר אומרת. הקדוש ברוך הוא הטביע בבעלי החיים דברים מסוימים שקלוט. תקלוט, אפילו בעלי חיים. צריך לראות. אבל זה צריכים לדעת. כל אחד ואחד מאיתנו צריך להחדיר את זה ללב שלו עמוק, עמוק, עמוק מאמצענו. ולדעת, איך אתה מתייחס לסביבה? אם אתה רואה אותם כאנשים, כשאתה מעריך ואתה חושב כמה הם... למה אנשים, למשל, אני אשאל אתכם שאלה, למה אתה לומד ממישהו איך להיות? בלבוש, בזה, כי אתה מאוד... כי אתה מעריץ שלו. כמו שאמרתי לכם, אנשים, מסי, סמך ממי. מסי. מה זה מסי? שחקן כדורגל. שאלתי פעם מישהו, למה אתה מסתפר בצורה כזאת? אמר לי, מה, אתה לא מבין? אמרתי לו, לא, מה, לא למדתי את ההלכות האלה. אמר לי, מה, אתה לא יודע? אמרתי לו, לא. אמר לי, מסי, איך שמסתפר, כולם מסתפרים אחריו. אמרתי, מי זה מסי? אמר לי, זה שחקן? אמר לי, אתה ממש לא מבין כלום, מה? אמר לי, מצטער שלא למדתי את זה, אבל... צריך ללמוד את זה בעיון כנראה. הוא צוחק עליי שאני לא יודע מי זה מסי. תגיד לי מי זה רמב״ם, הוא אומר לך בית חולים בחיפה. הוא צוחק עליי שאני לא יודע מי זה איזה גוי שיודע להיות משלחי הרגל השור והחמור, אתם מבינים? הוא יודע לבעוט בכדור. המוח שלו כדור. מה יש להם בתוך הראש? פירה יש להם בפנים, יש להם שכל, מבינים משהו מהחיים שלהם. בן אדם הזה, אמרתי לכם, זה מטורף, יהודים אוהדים אותו, מסתפרים כמוהו, והוא בעצמו תורם כסף לארגוני טרור נגד ישראל. זה מטורף! אני לא תופס את זה בראש שלי. אבל מה אתה מעריץ מישהו? אתה רוצה להיות דומה לו. אבל כשאני שונא מישהו, ואני מבין שהוא רע, אני בחיים לא ארצה להידמות לו. יעקב אבינו אומר, תשמע, אני רואה את לבן, ויהי לי שור וחמור. אתה פעם למדת מסוס איך להתפנות? או מכלב?